מחפש פדסיו, מחפש חבר, לא מוצא, שוב דיין, הולכים למערן אבוריה דרך אגף שמאל, אבוריה מקפיץ טוב, נגיחה, אחת אחת! קוראים לו איסמעיל ריאן, השחקן המוכשר הזה, שהגיע ממכבי חיפה, מחזיר את הפועל לכל המשחק, עם נגיחה יוצאת מן הכלל. הגבעה טובה של אבוריה מצד שמאל, ריאן, סך הכל, עם שערו השני העונה, מחזיר את הצבע ללחיים של יובל נעים.